היום שוב לא עולה הזיכרון. איך שכבתי בבית חולים איכילוב אז. וזה לא שיר, זה היום. ששוב חוגג כשאני לא זוכרת. כואב לי ואני רוצה את אמא. לא אותה. מישהי שתחכה לי בשער הגן. או בשדה התעופה, או בתחנת האוטובוס. לפני שהאופנוע הפיל אותי לכביש. Hello? But tell her she can't get any books because she doesn't remember anything. והגעתי לאיכילוב ללא ידיעה שאני נושמת. ומותר לי להיות עייפה וילדה שלא יודעת איך חוצים כביש בעיר לא מדורגת, לא מומלכת. כמו הבית שיהיה לי יום אחד כשאעז להיות אמא.